רואה, אנחנו מכירים, ואנחנו מכירים עוד הרבה, ולמה שלא יהיה ככה? שלום. צריך, עכשיו שומעים? צריך לארגן, צריך לתזמן. כן. מה השעה? ניתן עוד 2 דקות ונתחיל, נעמי. אני סבבה. בסדר, סבבה. לא בדקתי לכמה זמן הזה, וואי, הנה, התפקשש לי משהו, וואי. לאט לאט, רגע, אתה יכול להגיד לי שלום? כי אני רואה פה הרבה פרצופים. שאני אראה. שלום. היי, מה העניינים? אז היה פה איזה עיכוב קטן. פה איזה כחול, בוא תראה אותי. רגע, חבר'ה, בואו, חבר'ה. אני שם אתכם על מיוט כדי ונעמי, אל תצאי מהמיוט, בסדר? יש מים רותחים. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. הצלחת לעשות לייב? לא, אי אפשר. למה? הבוסית אמרה שאי אפשר, עשיתי רק הקלטה. אוקיי. ועכשיו אני מנסה לסגור, איפה אני סוגר איפה אני עושה מיוט לכולם? פשוט שכולנו נעשה מיוט כמו ילדים טובים, ערן, וזהו. כמו ילדים ערן, טובים. אלי, כל הכבוד. רגע, ערן, זאת ענבל, תעשה אותי כוס, אני אסדר לך פה כל רגע. מה לעשות? תעשה אותי מנהלת על הזום, אני אסדר לך את הכל רגע. איך אני אעשה אותך? גברת מנהלת. כנס אליי לתוך הריבוע שלי, איפה שאתה רואה אותי. אני לא רואה אותך, את נעלמת, כרגיל. הנה אני. הנה. רואה עכשיו? יופי, עכשיו יש לי בריבוע. עשיתי לך מיוט עכשיו, את רואה? חבר'ה, איזה מצחיק זה. דווקא נחמד להשתיק אותך, ענבל. די, אתה משוגע עליי. חבר'ה, כיף לראות אתכם שוב. תהנו, אני אפתח את רגע, איך אני הילדים עושה שלי יהיה אותך איתם היום, אז עכשיו? אני אראה את מייקוסט? ההקלטה. הנה, עשיתי אותך מייקוסט. ואז בבקשה, אני רק אחזיר אל לך את תתלונני. ההוסטיות. טוב. למה אני צריך להקליט לענן? לא ענית לי, ענבל. כי על המחשב זה ייקח לך מלא זמן אחרי זה למצוא את זה ולהוריד את זה. אני אקליט את זה. זהו, הנה, אצלי, עליי. זהו, טוב. תודה. אצלי הקלטתי על המחשב, אז אני סוגר את זה. לא, אל תסגור, שיהיה גיבוי. טוב, איזה קרצייה היה. נכון, אבל אתה מת עליי. משהו, אני מת, כן. אם אני אמות עליך, את לא תוכלי לקום. כל טוב, נתמודד איתך. יאללה, הנה, הם שקטים, נעמי בהצלחה, במה שלך. אתם הולכים ליהנות מכל רגע, הבאתם מחברות ועטים, לכו תביאו רגע. יהיה לכם כיף, יש פה גם ילדים, יאללה, תהנו, בהצלחה. ביי אוש. ביי. היי לכולם, באמת אם לא הבאתם מחברות ועטים, אז בואו ניקח רגע וקחו לכם איזה כלי כתיבה ודף, כי אנחנו נפתח בתרגיל. אז עד שתביאו את הכלי כתיבה ודף, אני אספר לכם 2 מילים על עצמי. הבטחתי הרצאה פעילה, אז אנחנו נתחיל בפעילות, אבל... מה? לרגע תעשו השתק לזה, כי זה תראו את המיקרופונים שלכם. תודה רבה. אותי שומעים? ערן, שומעים אותי? סבבה. אז עד שאתם, מי שבאמת... נכון. הביא את העט... אילנה כתבה, שתקפצו אלינו. כתבתי אנחנו כבר בדרך. לא, רבותיי, תסגרו בבקשה את המיקרופונים. רבותיי, לסגור את המיקרופונים, בבקשה. תמי. המיקרופון שלכם פתוח ואנחנו שומעים הכל. שלום, תמי. תודה. אוקיי, חברים. אז שמי נעמי רדל, ואני יועצת לבניית חוסן יומיומי. אני פיתחתי ערכת משחק בפסיכולוגיה חיובית. זו ערכה שפיתחתי אותה כבר לפני הקורונה, ומכרתי אותה בחול. היא מומלצת על ידי אתר החוזקות הבינלאומי, ודוקטור טל בן שחר, אם מישהו שמע על דוקטור טל בן שחר, אחד הדוקטורים המובילים בעולם בפסיכולוגיה חיובית. מכרתי אותה באנגלית, בספרדית, בצרפתית, בסינגפור, הולנד, ארצות הברית,
ספרד ועוד. וכשהגיעה המלחמה בעצם אמרתי, רגע, סטופ, הכל טוב ויפה, פוזיטיב טרן, אנחנו עושים את כל הפעילות הזאת בחו"ל, זה נהדר, אבל פה אנשים צריכים את החוסן. אנחנו נמצאים בתקופה שכולנו צריכים את זה, ועשיתי אדפטציה למצב הנוכחי, והוצאתי ערכה, יצאת חזק, למי שלא שמע, ראה את הפרסום או whatever, שהמטרה שלה בעצם היא להנגיש לכולנו את הפסיכולוגיה החיובית, ואיך אנחנו בונים חוסן בעצמנו. לא מוטת שליטה על הפסיכולוג, לא מוטת שליטה ללכת עכשיו למישהו שיעשה את זה בשבילנו, אלא איך אנחנו יכולים בעצמנו, עם הסביבה שלנו, לבצע את זה. אבל לפני שאני אחפור על עצמי ולמה ואיך הגעתי לזה ומה אנחנו הולכים לעשות, אני רוצה פשוט לעשות איתכם תרגיל. אז יש לכולם נייר ועט? תעשו ככה אם כן? לא? רימו יד. כל הכבוד, אלופים שכמותכם. אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה קודם כל לעשות את הדבר הבא. אני אתן לכם 3 דקות, ואני רוצה שאתם תכתבו על איזושהי בעיה, כן, על בעיה. נכון, אנחנו בפסיכולוגיה חיובית, אבל בפסיכולוגיה חיובית אנחנו לא מתעלמים מבעיות. זה לא לה לה לנד, הכל חיובי יהיה חיובי. לא. יש בעיות, צריך להתמודד איתם. ולכן אנחנו קודם כל כותבים על הבעיות. אז תבחרו לכם איזושהי בעיה, אתגר, משהו שבייס אתכם, מה שבא לכם. תחשבו רגע שנייה על משהו לפני שאני מפעילה את הטיימר. יש איזה זום של המסתנה. חשבתם? אז עכשיו אנחנו נפעיל את הטיימר, ואני אתן לכם 3 דקות. מה שאני רוצה שתעשו, אל תחשבו, תכתבו, אוקיי? לא לעשות את זה עכשיו בבית ספר, אנחנו צריכים א', ב', ג', ד', לא, לכתוב, איזה באסה לי שהרופא אמר לי ככה, איזה באסה לי שקיבלתי טלפון מהבנק, זה עושה לי להרגיש על הפנים, אני דואג, אני בטוח, אני ככה, פשוט במשך 2 דקות, כל מה שעולה לכם בראש, גם אם מה שעולה לכם בראש זה איזה שטויות המנחה הזאת מדברת, ומה היא רוצה ממני, תכתבו את זה גם. פשוט תכתבו 2 דקות מה שעולה לכם בראש, אוקיי? כולם הבינו? תעשו ככה שאני אדע, אתם הרבה אנשים. סבבה, אני מתחילה. הופ. ואם נתקעתם, תתעקשו, תמשיכו לכתוב, לא לעצור באמצע, תמשיכו, תגידו מה עוד אני יכול לכתוב על זה, לכתוב ולכתוב ולכתוב ולכתוב. יש לכם עוד 40 שניות. איך למצוא את החוסן שלי ולהתמודד עם לחצי החיים כחולה במייסטניה גרביס. מי הקריא את זה עכשיו? יתגל אור. לא ידעתי ששומעים אותי, אני מצטער. תיזהר. תספר על לחצי החיים של השעות האחרונות? לא, עכשיו אנחנו לא מדברים, עכשיו אנחנו כותבים. ביקשתי שתכתבו. את המיקרופון. יש לכם עוד 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10 שניות. 9, 8, 7, 6, 5, 4
אוקיי. עכשיו, בבקשה תכתבו לי בצ'אט, איך זה הרגיש לכם? בצ'אט זה למטה, תסבירי נעמי. יש בתוך הזום למטה, בתוך בכפתורים המסגרת למטה, למטה. כן, השחורה, יש כתוב צ'אט. פשוט תכתבו מה הרגשתם כשכתבתם. זה צריך להיות בתפוצה מלאה? מה זאת אומרת? סליחה, לא הבנתי את השאלה. יש אופציה לשלוח באופן אישי. לא, תפוצה מלאה. שכולם יראו מה כולם הרגישו. זה לא אמור להיות משהו אישי. אוקיי, הכעס התגבר. יפה מאוד, לא קל לכתוב, זה מאמת אותי עם בעיות שאני מנסה להדחיק. מצוין, תשובה מעולה, אני ממש אוהבת. הרבה מרמור, מעולה, מעולה חברים, זה מה שנקרא לשחרר רגשות שליליים. יש לנו רגשות שליליים, אנחנו לא רוצים להדחיק אותם. מה קורה כשאנחנו מדחיקים רגשות שליליים? אז תכף אנחנו נדבר על זה. יש עוד מחלות. יפה, יש עוד מחלות, בהחלט. אני אתן לכם דוגמה אישית. שנייה, אני רוצה לראות איפה אני פה בזה. אוקיי, קודם כל, כדי לבנות את החוסן שלנו, אנחנו צריכים להסכים להיות חלשים. אם אנחנו באים ואומרים חוסן, הרבה פעמים האסוציאציה לחוסן, זה מה? נהיה חזקים, נכון? בואו נהיה עכשיו חזקים, נרוץ קדימה ב100 קמ"ש, לא משנה מה קורה, אנחנו רצים ב100 קמ"ש. זה הרבה מאוד אנשים שאני שומעת, במיוחד עכשיו, שהרבה אנשים מרגישים שאין להם זכות בכלל להרגיש רע. למה? אף אחד לא מת להם. יצא לי לפגוש מפונים ממלון השרון פה בהרצליה, ואני שואלת, מה שלומכם? אז הם עונים לי, אני לא יכול לקטר, אף אחד לא מת לי. נכון, רק אתה חי מחוץ לבית שלך כבר חודשים על חודשים, מחוץ לעבודה שלך, מחוץ למעגל חברים שלך, לא, אבל אסור לך קטר, נכון? אז כשאנחנו רצים 100 קמ"ש קדימה בלי להקשיב לרגשות שלנו, אנחנו ניתקל בקיר ואנחנו ניפול. ואני אשתף אתכם בסיפור שהיה לי עם הבת שלי, שגיליתי, התגלה לה סכרת נעורים בגיל 14. ואני ממש זוכרת את הרגע הזה שאני אוספת את הנתונים מהמעבדה, ואני רואה 450 סוכר, ואני מתקשרת לרופא, והוא אומר ישר לאשפוז, ורצים, ופשוט המתקפה של הפחדים, ושל התסכול, ושל ממש אתה לא יכול לנשום מרוב הסיפורים שהראש כבר רץ קדימה, מה יהיה ואיך נתמודד עם זה ואיך היא תתמודד עם זה ומה יקרה. והבת שלי ככה נכנסה, השפזו אותה, אני יוצאת לקנות לה כמה דברים ככה בזה, ובמוח כל הזמן אני רצה מה יהיה ואיך נתמודד ומה כבר יהיה לה עם בחורים. אני כאילו סרט שלם היה לי, רצתי קדימה עם כל הפסיכולוגיה החיובית, עדיין היה לי את המקום הזה. ואז אני נכנסת אליה לחדר, היא מסתכלת עליי ואומרת לי לא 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 אמא, צאי החוצה, קחי את הזמן שלך, תנשמי, תעשי מה שאת צריכה לעשות ותחזרי עם חיוך. למזלי גידלתי ילדה שידעה לשים את הגבולות ולא לתת לי לשפוך עליה את הפחדים שלי ואת הלחץ שהייתי בו, והיא בעצם שיקפה לי את התפקיד שלי בתוך הדבר הזה. הבת שלי לא צריכה אותי עכשיו מתפרקת, היא לא צריכה אותי עכשיו בפאניקה, היא צריכה אותי להיות הבוגר המכיל. אני צריכה לחזור לעצמי, לסנטר של עצמי, לשחרר את הפחדים שלי, לשחרר את הרגשות שלי, ולהיכנס חזרה לחדר שלה כאימא מכילה, כאימא שתומכת, כאימא שיכולה להושיט לה כתף, ולא שהיא תצטרך עכשיו להושיט לי כתף. תחשבו על זה ממקום אחר, כן? נניח עכשיו אתם הולכים לאירוע של מפונים או אירוע של החטופים, הפגנות, whatever.
אתם הולכים לאירוע וכולכם מוצפים ברגשות שליליים, כן? אתם רואים את ההורים המסכנים האלה שרק מחכים שהילדים שלהם יחזרו, ובאמת הלב נגמר, אין רגשות כבר, לא נותר. ואז אתם יוצאים מההפגנה, הולכים שם בדרך, ובדרך ככה מרימים טלפון לאיזה חבר, כן? אומרים, הלו אחי, תשמע, איך אני מרגיש חרא, היה לי כזה קשה. הייתי בהפגנה ואני כבר לא יכול וזה, והוא אומר לך, תקשיב, אני אמרתי לך לא ללכת. אמרתי לך לא ללכת, יצאת אידיוט גם, התקשרת אליו לקבל חמלה, יצאת אידיוט, נכון? ואז אתה ממשיך ומתקשר לחבר אחר, אולי משם תבוא הישועה, והחבר הזה אומר לך, בואנה, אחי, המדינה הזאת, על הפנים, תאמינו לי, אין מה לעשות פה, לא הפוליטיקה, לא הכלכלה, לא הביטחון, שום דבר, רק לעזוב את המדינה. בקיצור, מה שאני מנסה להגיד, בסוף, אם אנחנו ישר לוקחים את הרגשות השליליים שלנו, שופכים אותם החוצה, וחושבים, אם אנחנו עכשיו נפנה החוצה ונבקש עזרה מזה, זה או זה, אנחנו מסתכנים גם בלמצוא את עצמנו במקום עוד יותר שלילי, כי אנשים לא יודעים להכיל את העצב, את הכאב, את ההתמודדויות שאנחנו צריכים להכיל ברמה היומיומית. בסוף זה חשוב מאוד לנו עם עצמנו לשחרר. עכשיו, למה ביקשתי מכם לעשות את הג'ורנלינג הזה? קודם כל, להראות לכם שהצורך בשחרור רגשות הוא חשוב על פי הפסיכולוגיה החיובית. אף אחד לא מתעלם, אף אחד לא אומר, תהיו חזקים בכל מצב. לא, מותר לנו להסתכל לחולשה בעיניים, מותר לנו להרגיש חרא, לא כדאי להדחיק את הרגשות. זה א', ב', יש מחקרים שמראים שעצם העובדה שאנחנו עושים כתיבה חופשית על הבעיה, יש מחקר של ג'יימס פני בייקר, שלקח שתי קבוצות של אנשים שעברו טראומות, כמו אונס, כמו חרדות מאוד קשות, התעללות בבית, לקח שתי קבוצות ולקח קבוצה אחת, והם היו צריכים להיכנס למעבדה וכל יום לכתוב על דף על הקיר בחדר, כן? קבוצה שנייה הייתה צריכה לכתוב כל יום במשך 4 ימים על החרדות שלהם. 15 דקות בכל יום. ועקבו אחריהם לא רק אחרי 4 ימים האלה, אלא גם שנה תמימה אחרי. לראות מה התוצאות של הדבר הזה. מסתבר שלא רק שרמת בהתחלה, כמו שאתם תיארתם, ייאוש, אנחנו מרגישים, אבל יפה, אני רואה שיש ברמור, אבל גם היו כאלה שכתבו שזה אפשר להם להעמיק פנימה, וגרם להם לשחרור. בדיוק הדבר הזה, זה באמת מה שבסופו של דבר הייתה תוצאה, ולאורך שנה רמת החרדה שלהם ירדה בצורה משמעותית, נשארה למטה 4 ימים, 20 דקות בכל יום, הוריד את רמת החרדה, הגביר להם את המערכת החיסונית, הם ביקרו פחות אצל רופאים מאשר הקבוצה השנייה שכתבה על כלום. זאת אומרת שהיכולת שלנו לשחרר רגשות היא לא רק חשובה בשביל השחרור והרגע לנשום, אלא היא חשובה גם למערכת הבריאותית שלנו. ולשחרר רגשות זה לא, זה חלק מאוד מאוד מרכזי בחוסן. אז בואו נראה מה זה חוסן בעצם. דמיינו לעצמכם שהסרגל הזה הוא מערכת הרגשות שלנו, אוקיי? אתם רואים כמה זה פרג'ייל, מתנדנד, ימינה, שמאלה, זה לא כזה... זה. עכשיו אני לצורך ההמחשה אשים פה איזה קרטון כזה. דמיינו שפה יש לכם... רגע. הנה, אתם רואים, אני אפילו לא מצליחה להחזיק את זה. אני בשידור חי, אז זה קצת... רגע, סליחו לי. הייתי אומרת שמישהו אחר ינסה, אבל אין לכם סרגלים. נעמי, תנסי עם 2 אצבעות. לא, אבל זה בדיוק ההדגמה. אוקיי, ההדגמה היא, דמיינו, שפה זה רגשות שליליים, ופה זה רגשות חיוביים. עכשיו עבר עליך משהו. המחלה החמירה,
אתם מרגישים שהרופאים לא נותנים לכם את המענה שאתם רוצים, הבירוקרטיה הורסת אתכם, whatever עכשיו מציק לכם בתוך המערכת שאתם נמצאים בה, רגשות שליליים מתנפחים כמו בלון, וכל המערכת מתהפכת לנו. אז מה זה חוסן? מה קורה כשאני, כמו מי אמרה לי, נעמי, תחזיקי את הזה? תמי, כל הכבוד, יפה. אז כשאני מחזיקה את המערכת הרגשית שלי עם 3 אצבעות, ונכנסים רגשות שליליים, זה זז, כמובן שזה זז, כמובן שהרגשות שלנו עולים, כמובן שאנחנו מרגישים קושי, כן? אבל אנחנו מהר מאוד חוזרים לאיזון, וזה בדיוק החוסן שלנו. החוסן שלנו זה היכולת שלנו לחזור לאיזון, והתשתית הזאת שאנחנו בונים, שאנחנו נבנה עכשיו בשידור פה, זה היכולת שלנו לשחרר רגשות, זה האני הפנימי שלנו, שהוא העוגן שלנו, שזה החוזקות שלנו, וזה היכולת שלנו לבנות רגשות חיוביים. זה בונה את התשתית של המערכת החוסן שלנו, כדי שאנחנו נהיה פחות וולטיליים. מה זה עושה לנו אם אנחנו פחות וולטיליים במערכת הרגשית שלנו? פחות מתנדנדים כאילו? כן, אנחנו פחות מתנדנדים. בצורה דרסטית כאילו. כן, נכון. אנחנו מצליחים יותר לאזן את הרגשות שלנו, אנחנו מצליחים לחזור לתפקוד כשאנחנו חווים איזושהי ירידה במצב רוח, או שאנחנו חווים תסכול. עכשיו, אתם צריכים גם לזכור שהתפקיד של הרגשות השליליים והחיוביים בגוף שלנו, ב-DNA שלנו, הוא שונה. רגשות שליליים זה fight or flight. מי מכיר את הביטוי fight or flight? נכון, יפה מאוד. fight or flight זה בעצם המנגנון של הגוף שלנו להתמודד עם איום. עכשיו אנחנו רצים בג'ונגל, בא לנו אריה, מה אנחנו עושים? אנחנו בפריז, או אנחנו בפייט, או אנחנו בפלייט. המערכת שלנו מתחדדת כדי שאנחנו נוכל לקבל החלטה בשבריר של שנייה. האם אנחנו הולכים להציל את החיים שלנו, או שאנחנו עומדים ונלחמים? כן? המערכת הזאת, התגובה הזאת היא מאוד קיצונית כדי לגרום לנו להחלטה מהירה, המערכת גם, הקיבה שלנו היא פועלת פחות באופן יותר איטי, הקצב לב שלנו, הדפיקות לב שלנו ממהר. אז כשאנחנו מרגישים רגשות שליליים, זה מה שקורה לנו. שאנחנו לא יכולים להסתובב עם זה 24/7, כי זה גומר לנו את הבריאות, נכון? זה מה שקוראים לחץ כרוני. הוא גומר לנו את הבריאות בגלל שהמערכת אנחנו לא אמורים כל היום להסתובב במצב של fight or flight, ולכן אנחנו חייבים לשחרר את זה. ואחד מהדברים שבפסיכולוגיה החיובית עושים, זה חוקרים בעצם את הרגשות החיוביים. מה התפקיד של הרגשות החיוביים? אז תחשבו, מתי בפעם האחרונה אמרתם לעצמכם, וואלה, הצליח לי, אני בטוב. תכתבו לי בצ'אט, מתי פעם אחרונה אמרתם לעצמכם, נתתם לעצמכם חטא. יום, שעה, דקה, שבוע. מה זה חטא? חטא זה חיזוק חיובי. חיזוק חיובי. זה מעולם הצבא, זה לא... אני דוסית, אני לא מכירה חטא. לא מכירה? אז איך היית קוראת לזה? חיזוק חיובי, בלי חטא. חיזוק חיובי, אוקיי. מספר פעמים בכל יום, כל הכבוד, חבר'ה, אתם כבר בחוסן. כמה פעמים ביום? היום אחרי תקופה ארוכה, אמרתי שאני לא מוותרת, מהמם, כל הכבוד לכם. באתם מוכנים ללייב. כל הכבוד. זה אחד מהתשתיות של איך אנחנו בונים את הרגשות החיוביים שלנו. עכשיו, אני רוצה לעשות איתכם תרגיל קטן. יש לי פה, כמו שסיפרתי לכם, יש לי את ערכת יצאת החזק. שערכת יצאת החזק היא מוכלת בעצם משלושת הפרמטרים. שנייה, אני אראה לכם את שלושת הפרמטרים של חוסן. איך אנחנו בונים חוסן? אנחנו משחררים את הרגשות השליליים, אנחנו
שמים זרקור על החיובי כדי לאזן את המערכת שלנו, כן? זה לא יקרה לבד. הרגשות החיוביים זה בדיוק הפוך מהרגשות השליליים. הרגשות השליליים נופלים עלינו, נכון? קורה משהו חיצוני, בום, אנחנו מרגישים תגובתיים, כן? אנחנו תגובתיים למשהו החיצוני הזה שקרה לנו, אפילו במצב הנוכחי, טילים, אפילו אזעקות, חשש מזה שמשהו יקרה, נכון? זה הכל דברים שמביאים לנו בעצם רגשות שליליים, ואנחנו צריכים להתמודד איתם. רגשות חיוביים זה משהו שאנחנו צריכים לייצר, אוקיי? זה לא משהו שקורה מעצמו, אלא אם כן קיבלתם הצעת נישואים בשבוע האחרון, לא יודעת. אבל באופן עקרוני, בדרך כלל זה משהו שאנחנו צריכים לטפח ולייצר. אחד המחקרים שעשו בפסיכולוגיה חיובית, זה שאלו, אוקיי, אנחנו רוצים לבדוק כמה זמן יום טוב בעבודה נמשך, בזיכרון שלנו, וכמה זמן יום רע בעבודה נמשך. מה אתם חושבים? יום רע בעבודה, כמה זמן הוא נמשך לנו בזיכרון, כמה אנחנו דשים בו, זוכרים אותו, מתעסקים בו? הרבה יותר מאשר נצח. טוב. נצח. נצח. אז המחקר אומר שבוע ימים, לעומת יום אחד כשזה יום טוב. אז תחשבו שגם ככה הרגשות השליליים עוצמתיים, ולא רק שהם עוצמתיים, אנחנו גם דשים בהם. אנחנו דשים בהם, אנחנו מעצימים אותם. אז אם אנחנו לא ניקח אחריות על הרגשות החיוביים שלנו, ונמצא דרכים באופן אקטיבי לייצר אותם, אנחנו לא נהיה בחוסן. אנחנו צריכים להסכים לזה שיש לנו חלק בעניין. וזה בדיוק המתנה שהבת שלי נתנה לי כשגילתה שיש לה סכרת, שאמרה לי, תקשיבי אמא, לא, אני לא אוכלת את השיט שלך, את לא זורקת עליי את כל הרגשות השליליים שלך והפחדים שלך, את תצאי החוצה, תרגעי, ואני ישבתי ועשיתי ג'ורנלינג, ועשיתי את התרגילים שאנחנו עוד שנייה נעשה, וחזרתי עם חיוך, ואז היא אומרת לי דבר שני, את לא מספרת לסבתא. אני מספרת לה. כי מה היא לא רצתה שיקרה? שנתחיל לייצר ספירלה שלילית סביב כמה נורא הדבר הזה הולך להיות במשפחה שלנו. אז לפעמים הנטייה שלנו לחלוק את הדבר במיידי עם אחרים היא חרב פיפיות. כי אנחנו עוד לא איבדנו את הרגש, אנחנו עוד לא אמרנו לעצמנו, רגע, מה באמת אנחנו מרגישים? בוא נקשיב לעצמנו. איך זה מרגיש? למה זה מרגיש? בוא נאבד את זה רגע בתוך עצמנו, לפני שאנחנו פונים לאחר ושופכים את זה, ואז מקבלים איזושהי תגובה שאנחנו לא יודעים איך התגובה תהיה, נכון? יכולה להיות תגובה חיובית, היא יכולה להיות תגובה שמפילה אותנו, שלא מרימה אותנו. אז לקחת את השנייה הזאת, לחשוב, האם אני באמת רוצה לשתף? האם אני יכול בתוך עצמי למצוא את הכוח להרים את עצמי? האם אני יכול לשחרר את הרגש הזה? ועם מי אני רוצה לשתף? עם מי אני בוחר לשתף? יש את האנשים האלה שיגידו לך את כל אחי, אני אמרתי לך, אל תלך מי למופע. שיחזק אותי או יפיל אותי. בדיוק. נכון. וככל שאנחנו נחשוב על זה מראש, ככל שאנחנו נתרגל את זה באופן אקטיבי, פה בלייב, במשחק, בסדנאות, באירועים שאנחנו עושים, ככל שאנחנו נעשה סימולציות של סיטואציה, ואנחנו נדמה מצב שבו אנחנו צריכים להתמודד, ומה אנחנו עושים, אנחנו נגבש לעצמנו אסטרטגיות התמודדות עם הרגשות השליליים, ואנחנו נדע אז בזמן אמת מה לעשות. והנה יש לי סיפור קטן על הדבר הזה. עשיתי סדנה עם מנהלות של חנויות, מי פה מכיר את ליה לונדון? חזיות? לא הגברים בחבורה. אז מנהלות החנויות של ליה לונדון, עשיתי להם סדנה, ובמהלך הסדנה הראיתי להם איור של פקק תנועה, ילדים דחוסים באוטו. ואמרתי להם, אוקיי, מה אתם מרגישים על זה? אז כמובן, כמו שדיברנו פה, ישר הרגשות השליליים קופצים. מאחרים לעבודה, מה יהיה, הילדים צועקים באוטו, זה הדבר האוטומטי שעולה לנו. אז אמרתי להם, אוקיי, עכשיו בואו נמצא את החיובי. ואז הם אמרו, סדרה של דברים חיוביים, אנחנו יכולים לשחק עם הילדים, טוב, אנחנו בחזרה מאיזשהו מקום, אז כבר אנחנו לא ממהרים, הכל בסדר. או הודיעו עכשיו ברדיו שהפקק נפתח. כל הדברים האלה יכולים להיות, אבל האוטומט שלנו הוא לראות את השלילי. כי זה מה שאנחנו מכירים, זה מה שמוטמע לנו בזיכרון,
מהעבר שלנו, אז כשאנחנו רואים מכונית בפקק, זה הדבר הראשון שעולה לנו. fast forward כמה ימים קדימה, יש מפגש שני של הסדנה, מגיעה המנהלת של התפעול של הרשת, ואני חייבת לספר לכם משהו. אוקיי, תספרי. לפני כמה ימים, נתקעתי באוטו, נתקע לי האוטו, בדיוק כשאני בדרך לקחת את הילדים מהגן. 10 דקות הגן נסגר ואני צריכה לקחת את הילדים מהגן. הבטריה בטלפון עומדת להיגמר. ואני חשבתי על האיור. וכשראיתי את האיור במוחי, אמרתי, אוקיי, יש לי בן זוג, אני מתקשרת לבן זוג, הוא מטפל, שמתי לי את המוזיקה באוטו, התקשרתי לגרר וישבתי ונהניתי שעתיים זמן לעצמי שהיה לי. אחרי זה בערב היא חזרה הביתה, הבעל כבר חיכה בוטת שהוא היה בטוח שהיא תבוא גמורה, מחוקה, עצבנית, כי הוא מכיר אותה. היא אומרת, באתי כולי הולצת, שמחה, הכל הסתדר. מה, לא היה לה שליטה, והיא זכרה את היכולת בכלל לבוא ולהגיד, רגע, יש פה גם אפשרות שיש משהו חיובי בתוך הדבר הזה. צריך להסכים לאפשרות שיש משהו חיובי. אז בואו נראה, עכשיו אני רוצה לשחק איתכם. בא לכם לשחק? לא? מי רוצה לשחק? לא? יאללה, אני. מי זה אני? מרינה. מרינה, יפה. אז מה שאנחנו נעשה זה ככה. אלה קלפי משימה. שכל הקלפים האלה הם קלפים שהם על בסיס הפסיכולוגיה החיובית. ואנחנו נעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. תבחרי קלף. מספר. 9. 9. שלושה דברים שהצליחו, לא רואה את ההמשך. שהצליחו לי השבוע. ספר לפחות. שהצליחו לי השבוע. כן. כולם יכולים לכתוב לעצמם גם, זה יעזור לכם. תנסו לחשוב על 3 דברים שהצליחו לכם. רגע, אני צריכה להגיד את זה בקול? או שלכתוב? שתפי. שהצליחו השבוע. לא פשוט, נכון? קשה לנו לא, למצוא את הדברים לא פשוט, הטובים. אבל באופן הכי אבסורדי, מה שעולה לי בראש, זה שמצאתי חנייה בתל השומר מאוד מהר, תוך דקה, ליד המקום שאני צריכה. זה הצלחה כבירה. בדיוק. כן, אני... זה הצלחה כבירה. בחיים לא הייתי חושבת שזה מה שיעלה לי עוד לפני כחודשיים בראש, אבל זה משהו שעכשיו ממש ככה עלה בי חזק. 3. את רואה? 2. אם הייתי אומרת לך עכשיו תתני לי 10 דברים רעים שקרו לך, בטח היית שופכת ככה. 2. אנחנו ביום שני, כן? השבוע לא כזה ארוך. לא, שבוע אחורה, שבוע אחורה. בוא ניקח את זה שבוע אחורה. שהצלחתי לעשות לק ג'ל. מה? שהצלחתי לעשות היום לק ג'ל. יפה, כל הכבוד, תראי. שהצלחנו לשחק ביחד בכיף כמשפחה. מהמם, מהמם. את יודעת מה, הייתי מעלה את זה לראשון. את רואה? את כבר בתהליך של עיבוד, את רואה את החיובי ואת מחייכת. כבר עשית לעצמך איזשהו מהלך שמעלה באופן יזום את הרגשות החיוביים. אוקיי, מי עוד רוצה לשחק? אני רוצה. יאללה, עידית. 1, 2, זהו, נשארו זה 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2. טוב, יש פה, זה קלף שהוא, אנחנו יכולים לעשות חלקית היום, בגלל שאנחנו לא נמצאים עכשיו ביחד, כשאני עושה את הסדנאות ואנחנו נמצאים ביחד, אז נוסף גם האלמנט של המגע, שמחזיקים... את יכולה אבל להקריא, אין סיכוי שאני רואה, כאילו זה רק... כן? לא רואים? כאילו רק אם את מניחה את זה ככה, מה זה צור מעגל, מה? צור מעגל שאוחזים ידיים, ושתף על מה אתה מוקיר תודה כרגע. וואו, אני מוקירה תודה כל יום וכל לילה, אני חייבת להגיד. אני פותחת את הבוקר שלי באמת בהוקרה, אני חושבת
לפתוח ולהודות, כאילו, זה סוג של, אני בכלל בן אדם מאמין, לא משנה יקום, בריאה, לא משנה במי, אלוהים, וככה להודות מאוד, מאוד עושה לי טוב, ומאוד ככה נותן לי ביטחון ואמונה שהכל יהיה בסדר. אז אני כל בוקר מודה, קודם כל הדברים הכי פשוטים, אבל הכי טריוויאליים שיש, והם בכלל לא מובנים מאליהם, זה לקום בבוקר, ללכת, לקום בתוך מיטה, לנשום כמו שצריך, ממש על הדברים האלה, ואחר כך על מה שאני אוכלת ועל מה שאני שותה, ושום דבר הוא לא מובן מאליו מבחינתי, כל השגרה וכל היום יום, אז אני באמת, אני בן אדם הכי מודה, זה דווקא, אני שמחה על הקלף הזה. מה זה, יצא לך בום. ותספרי לך כן, מה הכרת תודה עושה לך כבן אדם, זאת אומרת, איזה כלי זה משמש לך בחיים? קודם כל זה גם נותן לי פרופורציות הרבה פעמים, זה גם נותן לי להבין שגם עם דברים שהם, אני מתבאסת עליהם שהם לא קורים, או לא יודעת, אנחנו הרבה פעמים רוצים שיקרו דברים והם לא קורים כמו שצריך, ודווקא זה שאני מוכירה, או דווקא זה שאני שמה את זה בנקודה של, אני יודעת שמה שצריך להיות לי יגיע אליי, וזה הכי מדויק לי, גם אם אני ככה לא מרגישה באותו רגע שזה קרה, בדיעבד תמיד אני מגלה, וככה באמת היה כל החיים. אז זה גם נותן לי פרופורציות בכללי, וגם נותן לי מין משענת כזאת, של מין להניח את הראש שאני לא לבד. זאת אומרת, זה גם. אז באמת הוקרת תודה זה אחד האושיות של הפסיכולוגיה החיובית. כי במהות של הוקרת תודה זה בעצם זרקור. מה בעצם אנחנו עושים בהוקרת תודה? שמים זרקור על הטוב, נכון? על מה אנחנו מודים בחיים שלנו. על מה אנחנו מוכירים. אז עכשיו אני רוצה שתכתבו כך. צריך לדעת להודות על מה שלא שלנו, ועל מה שלא מגיע לנו, ועל מה שלא, גם על הלא. כאילו. אבל גם אני אומרת אפילו קודם כל להסתכל סביב, ולהגיד אני מוכיר שיש לי בית, אני מוכיר שיש לי מזגן בבית בחום הנוראי שיש עכשיו בארץ. להסתכל על הדברים שעובדים לנו בחיים. מה עובד לנו? מה בגוף שלנו עוד מתפקד? מה בגוף שלנו נמצא במצב חיובי? בואו נוקיר אותו. בואו נוקיר את החלקי גוף שלנו שעובדים, שמתפקדים, שמאפשרים לנו דברים בחיים שאנחנו יכולים לעשות, כן? אז בואו תכתבו עכשיו 3 הוקרות תודה, אוקיי? אבל תכתבו את זה בצורה הבאה, וזה חשוב מאוד. למה? כי יש אנשים שאומרים, אני מוקיר את הילדים שלי, אוקיי? ואז כל בוקר אומרים, אני מוקיר את הילדים שלי, אני מוקיר את הילדים שלי, אני מוקיר את הילדים שלי. זה לא גורם לנו להעלות את הרגש שלנו החיובי. ומה שאנחנו רוצים זה באמת להעלות את הרגש ולבנות את הרגשות החיוביים שלנו. אז אנחנו רוצים לכתוב, אני מוקיר את הבת שלי, באה ונתנה לי חיבוק ככה בשלא ציפיתי, למשל, כן? אני מוקיר כי, זה הפטנט. אז תכתבו לכם עכשיו 3 הוקרות תודה. אני מוקיר כי, אני מוקיר כי, אני מוקיר את כי, אוקיי? אני אתן לכם דקה לעשות את זה. אתם יודעים מה, אם אתם לא רוצים בדף, תכתבו פה בנוטס על מה אתם מוכירים היום. ותזכרו את הפורמט, אני מכיר את כי. אתם מתקשים עם זה? מי מתקשה? אני מתקשה רגע, שנייה, אני אפתח את רגע, עכשיו פה גם לי. אני מתקשה עם זה שאני מוקיר. אני אומרת פשוט תודה על. אותו דבר.
זה גם בסדר. הרעיון הוא להגיד תודה על משהו קונקרטי, ואחריו להסביר למה. אוקיי. איזה כיף! פינקו אותך בסוף שבוע. שהכין לי ארוחת ערב מפנקת, זה מוטיב חוזר אני רואה. יפה, זה כיף. אוקיי, אני רוצה להגיד שאני מוקירה אתכם על זה שאתם עונים, על זה שאתם משתתפים, לשלוח לי צילומים שלהם, למה, איפה הוא? רחלי. כי אני בבית חולים והוא בבית מלון איתם. מה, הם מפונים? או... לא, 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 סגרנו נופש, והוא איתם שם, ואני פה, ועושה לי טוב. מהממת שכמו, אבל הנה את דוגמה קלאסית לחוסן. לבוא ולראות בתוך הסיטואציה הזאת, את יכולה לבחור להיות קורבנית, נכון? את יכולה לבוא ולהגיד, אני מסכנה, אני בבית חולים, והם שם מבלים, זה הכי קלאסי, נכון? ההפך, כל אמא רוצה שיהיה טוב לילדים, לא? ההפך, כל אמא רוצה שיהיה טוב לילדים ושהיא גם תנוח, אז כאילו, נראה לי משרת את שני לא, בסדר, ברור שלא בבית חולים, אבל... כל הכבוד. אני אומרת, בואי, אני מוקירה אותך על זה שאת מוקירה את הבעל בסיטואציה הזאת, זה מאוד יפה. זה מאוד מרשים, בעיניי. תודה רבה רבה. וואו רחלי, איזו מדהימה, מעוררת השראה, את רואה? לא רק אני חושבת ככה. אני מוקירה תודה על הזמן הזוגי שהיה לי אמש עם בעלי לצאת לתיאטרון פלייבק, כי לרוב אני חלשה ובמנוחה. מהמם, יופי, נפלא, מה שאתם עושים בדיוק הרמה של החוסן שלכם. אתם מרגישים את זה? אתם מרגישים שהיכולת שלכם להסתכל על מה שעובד ומה שעוזר מרים אתכם? לא? כן? מי רוצה עוד לשחק? יש לנו עוד מלא דברים, תלמדו עוד טכניקות. מי מתנגד? זה לא כתוב לי מי? מוריה. מוריה, היי מוריה. היי. אז יש לך 1, 2, 3, 4, מה? 5. 1, 2, 3, 4, 5. טוב, סליחה, אבל זה לא רלוונטי כרגע. 1, 2, 3, 4, 5, ניקח את זה. יאללה. תקריאי. אוקיי. את צריכה להשלים את המשפט, אוקיי? יש פה, רק אני אשתירי את הפורמט, אוקיי? כן. זאת אומרת, קו מעודד אותי, קו מעלה בי שמחה, קו נותן לי אנרגיה. אוקיי, מה שמעודד אותי, וואו, הכל זה המשפחה שלי. בסדר גמור. נפלא, אז תשלימי את זה, תגידי את המשפט, המשפחה שלי מעודדת אותי. המשפחה שלי מעודדת אותי. מה היה בה? מעלה בי שמחה. הבנות שלי מעלות בשמחה. ואחרון. מה נותן לי אנרגיה? נותן לי אנרגיה? המחשבה על העתיד והתקווה. תקווה נותנת לי אנרגיה. מהממת, מהממת. יפה. עכשיו מה בעצם... המסטינון. מה? לגמרי. לא שמעתי. המסטינון נותן לה אנרגיה. הכדור שאנחנו לוקחים. אוקיי, זהו, זה בדיחה פנימית. הכדור שמשותף לכולנו, זה בדיחה שלנו, זה לא... הבנתי. אני רוצה להגיד עוד דבר. עכשיו, למה יש את הקלף הזה? הקלף הזה הוא לא רק בשביל להעלות לנו כרגע את המצב רוח, אלא הוא גם בעצם מראה לנו מה הדברים שמעודדים אותנו, מה הדברים שמרימים אותנו, מרימים לנו את האנרגיה, ואז אנחנו במודעות, הרי זה דברים שהרבה פעמים אנחנו יודעים, אבל אנחנו לא מדברים אותם, אנחנו לא מתמללים אותם, אנחנו פשוט יודעים את זה ב-back of our mind, אבל אם אנחנו באים ואנחנו מתמללים אותם, אנחנו יכולים גם להגיד לעצמנו, אוקיי, אני גם יכול באופן יזום לייצר עכשיו סיטואציות שבהם אני אתעודד מהדברים האלה שאמרתי שמעודדים אותי. אוקיי? את יכולה למשל לחשוב על איזושהי דוגמה שבה את לוקחת את הרעיון הזה של להתעודד, של להתמלא באנרגיה וזה, ואת אומרת לעצמך, באופן יזום, אפילו בנקודה שבה אני יודעת שאני הולכת להיות באיזה טיפול, או אני הולכת להיות באיזה מצב שהוא לא טוב לי, ואני יודעת שאני בסיכון לנפילה,
אני אשתמש ברעיון הזה של מה שמעודד אותי, מה שמרים לי ומה שזה, ואני אבנה לי אסטרטגיה שבה אני אאזן את הרגשות. אני למשל מתכננת חופשה בחו"ל. בודקת יעדים שהם נגישים לנכים. לא בהכרח כי אני אסע לשם. זה איזושהי תקווה. מהממת. יפה מאוד, כל הכבוד. אז בואו ניתן עוד קלף אחד, רק כדי ככה לקבל את המגוון, ואז נמשיך הלאה. אוקיי, מי אחרון חביב? מי רוצה, אולי אחד מהגברים רוצים לקחת צ'אנס? ערן, קח. מה? ערן ייקח. ערן, קח. אני מחוסן מהחוסן. גם המחוסנים צריכים. יאללה, מי מתנדב? מי מראה אומץ? המטפל הכי צריך איש מטפל. ערן תיקח, זה מודלינג מהמם. ערן ככה, אחרי שכולנו משלמים. אם נתני אומרת ורחלי אומרת, אני קטונתי, מה שנקרא. אוקיי. השני. אתה לקחת הארדקור פה? זה הארדקור בחר אותו. הארדקור של הארדקור. חשוב על סיטואציה שבה הרגשת חסר אונים, אבל לבסוף הצלחת להתגבר. מה אתה יכול ללמוד מזה לגבי ההתמודדות שלך? סיטואציה. טוב, קודם כל הסיטואציה זה שיצאתי מהעבודה שלי בתוך חדר ניתוח. מה עשיתי כדי להתגבר? איזה יומיים עבר קשה. למה זה כל התחושות אשמה וכדומה, אבל מיד הופעל הסוויץ' בראש, וחשבתי באיזה אפשרויות אני יכול לעבוד במקצוע שלי, בתנאים שאני מסוגל לעבוד, לפי המחלה שהתדרדרה בזמנו וכל הזה. ומצאתי. עבדתי בביטוח לאומי, אני עובד עד היום במוקד אחים ואחיות, מקומות שנגישים, שאני לא צריך להתאמץ יותר מדי, שיש לי זמן עבודה קצר יחסית, חלק אני עושה ממנו בבית. אז מה היה המרכיב הזה שגרם לך ככה מהר לחזור למקום הזה של העשייה ולא לשקוע בתוך כי אני רואה שכשאתה יושב בבית ואתה תוכן למה ולמה, זה עושה לך עוד יותר למה, עוד יותר גרוע. אז מיד תפסתי את עצמי בידיים, ועכשיו זה גורר איתך את כל המשפחה כמובן. לא מספיק מצב החולי שהולך ומתחרבן, סליחה על הביטוי. אתה גם יושב בבית ממורמר ועצבני וכועס ומכעיס והכל, וכולם נגררים אחריך, אז אתה לא יכול. בעצם מה שאתה מדגים פה זה בדיוק את החוסן. נכון, ואתה בתור הורה או בתור בן זוג, אתה צריך לתת איזושהי דוגמה שאתה צריך לחזק כתפיים ולהתמודד. ועובדה שהילדים לא שוכחים את הקטע הזה. הם לא שוכחים באמת? יפה. לא. יפה מאוד, כל הכבוד. אוקיי. אז רק שנייה, אני אמצא את השקף הבא. אני רוצה גם להוסיף ולהגיד שאני מתי שגיליתי הייתי פשוט שבורה מאוד מאוד, וערן זה שנתן לי את הכוח, וזה הכוח שלי. כל פעם מתי שאני מאבדת כיוון, ערן עד שאני מבלבלת לו את המוח. נכון ערן? לא מבלבלת. שולחת מיליון הודעות, מה זה אומר ומה זה אומר, עם כל בדיקה שאני מקבלת, נכון? נכון, ואנחנו מתמודדים ביחד. נכון, ואתה נותן לי המון כוחות, ואני חושבת שזה מה שיכול להיות השראה לכולם, איך אתה מחזיק את כולנו, לגמרי, וזוכר כל אחד איפה הוא מטופל, וזה פשוט מטורף. ממש, אני רוצה שנייה להצטרף, כי באמת זה מה זה לא מובן מאליו.
יש תקופות שאני פעילה יותר, יש תקופות שאני פעילה פחות, בסך הכל הכללי זה עוד מעט, זה סוגרת 9 או 10 שנים, ותמיד אני חייבת להגיד שתמיד יש את הביטחון הזה, שלא משנה מתי אתה תדפוק שוב בדלת הקבוצה, תמיד ערן נמצא שם בכל הזדמנות, בכל מצב, וככה כמו האבא של הקבוצה, תמיד כאילו, כמו האמונה הזאת, כמו שאמרתי, אתה מוקיר ואתה זה, ותמיד אתה יודע שיש לך על מי להישען, אז זה בדיוק אותו דבר בקבוצה, תמיד יש את כולם, כן, אני חייבת להגיד שבאמת כולם ככה מאוד קבלה ומאוד בהיענות ותמיכה, וכאילו, לא משנה מתי אתה תכתוב, באיזה שעה, תמיד אתה תקבל כל כך הרבה אהבה, גם אם אתה חדש, ותיק, כולם שווה ערך לכולם, וזה באמת ככה, זה כולם, זה שייך לכולם, באמת, כי זה אופי של כולם, אבל ערן ככה הוא הגדרת את זה מצוין, אבא של הקבוצה, וכולנו הפכנו ושם את זה בזכות כאילו באותו למשפחה. כובע, וכולנו כאילו, יש מין, איך אמרתי, המודלינג, אז כאילו, אמרתי, תיקח את הקלף כי אתה המודלינג, אז המודלינג בקלף, בסיטואציה, בהתמודדות, בכוחות, ובכללי בקבוצה. אז ככה, זה היה בסוגריים. אני רוצה להצטרף כחדשה, שהצטרפתי רק שלשום או אתמול, אני כבר ככה, הימים קצת מטושטשים לי, ובאמת מצאתי קבוצה מהממת של ממש בית חם, אז תודה רבה לכל מי שנמצא כאן, ובמיוחד לך ערן, אז תודה. נכנסת משפחה הטובה ביותר. גם על תראי, התחלנו את זה בהוקרה, ותראי כמה כולם מוכירים פה. זה הוקרה, עשינו פה יפה. בדיוק, הרמתם פה להנחתה, כמו שאומרים, עד כמה הכוח של הקבוצה, והיכולת להוקיר אחד את השני, ולראות את הטוב שבה ביחד, הוא מחזק, הוא מרים, וזה בדיוק הטכניקה שבעצם קורית במשחק, שאנחנו עכשיו הולכים לעשות, וליהנות מזה. את זוכרת שדיברנו בשיחה הראשונה שלנו, אמרתי לך שהפורום שלנו זה הפורום הכי תומך והכי מכבד בכל הפייסבוק? אז הנה, את מקבלת עכשיו את אתם מקבלים, זה מתנה שלכם לעצמכם. לא, אבל אני לא, כאילו לא, אני לא אומר... לא, אבל את מקבלת את הצד, כי לא כל אחד זוכה לזה. אם אנחנו פשוט חולה מאסטניה, ורק מי שחולה מאסטניה, זכאי לקבל את כל הטוב הזה. מבינה? גם בחולי הזה יש טוב. אפשר לכתוב בקבוצה שאני עצובה, ובבת אחת מקבלים כמויות של אהבה וכוחות, משהו מסחרר, זה משהו לא קיים. בתילוק, ואחרי זה שואלים איך את מרגישה ומה שלומך, ומקבלים חברויות אמת, משהו נדיר, לא קיים. זה לא יאומן מה שקורה בקבוצה. וערן מאחד את זה כמו משפחה, זה משהו לא קיים. והכי חשוב, אני יכולה להגיד, שגם יוצאים אור, זאת אומרת, יש אור בקצה, זה הכי כיף. וואו, מדהים. במיוחד כשאנחנו על מסטינון. אוקיי, חברים, אז עכשיו בעצם אנחנו הולכים לפרמטר השני של מה זה בעצם, איך אנחנו בונים את החוסן שלנו. אז דיברנו על רגשות שליליים שצריך לשחרר, ודיברנו על רגשות חיוביים, ואפילו התנסינו בקלפים שעזרו לנו לשחרר את הרגשות החיוביים, ואני רוצה רק לשתף אתכם בסיפור קטן של קלף ממש מיוחד, שהוא חלק מהקלפים של המשחק, וכתוב בו, אתם רואים? מפחיד אותי. מה מפחיד אותי? עכשיו, למה אני משתפת אתכם? כי אני רוצה לספר לכם שעשיתי עבודה עם קבוצה של מפונים, עם משפחה של אמא, אבא, ילד בן 14, ילד בן 8 וילדה בת 12. והילד בן 8 קיבל את הקלף הזה. וזה היה 3 חודשים הם כבר היו בתוך המלון, כן? זאת אומרת, הם כבר היו הרבה אחרי 7/10, והם חוו ממש חוויה ממש קשה, שהמחבלים רדפו אחריהם, שהם היו ברכב ביציאה משם, היה שם הרבה מאוד פחדים, והילד מקבל את הקלף הזה, והוא אומר, האזעקות מפחידות אותי. אתם לא מבינים איזה שמחה הייתה במשפחה כשהם שמעו את המשפט הזה.
כי עד אותו יום הילד לא אמר את זה בכלל. לא הרגיש בטוח להגיד את זה. ובמסגרת של המשחק, וזה מה שקורה באמת במהלך הזה המשחקי, שמייצר דינמיקה שהיא שונה מהדינמיקה היומיומית, זה מייצר מין אזור בטוח כזה, לשחרר רגשות ולהציף דברים, ולהגיד דברים טובים, וגם מותר להיות בטוב וגם מותר לשחרר. בדיוק מה שאנחנו עושים פה עכשיו. והדבר הכי מרכזי במשחק, זה בעצם תיאוריית החוזקות, שתיאוריית החוזקות זה בעצם איך אני בונה את העוגן שלי. מה העוגן שלי? אז חלק מכם יגידו העוגן שלי זה הקהילה, העוגן שלי זה המשפחה. אבל קודם כל איפה העוגן שלי בתוך עצמי? זאת השאלה. אחר כך אני ממשיך למשפחה ואני עובד עם האחרים, אבל קודם כל מי אני? ואיך אני בונה את עצמי בתוך הדבר הזה? וזה בעצם תיאוריית החוזקות. בפסיכולוגיה החיובית, על פי הפסיכולוגיה החיובית, יש 24 חוזקות בפסיכולוגיה החיובית, כן? שזה בעצם תכונות אופי, כן? תכונות כמו אדיבות ונדיבות, סקרנות, חוכמה ופרספקטיבה, אינטליגנציה רגשית, יצירתיות, כל אלה זה תכונות שבעצם מכילות את האני שלנו. כשאנחנו פועלים מהתכונות האלה, אנחנו בהרבה יותר שמחה, אנחנו הרבה יותר מחוברים לעצמנו. עכשיו תיקחו לי דוגמה, בואו ניקח איתכם רק כדי להמחיש את זה בצורה מאוד קונקרטית. קחו עכשיו נגיד את האולימפיאדה שרק הייתה. קחו שחיין, תגידו לו לא, אתה צריך להיות אתלט. גם הוא יהיה מתוסכל, כי הוא לא יצליח, וגם הוא לא יצליח, נכון? אז הבסיס שלנו, העוגן שלנו, הוא החוזקות שלנו, זה המקום שאליו אנחנו יכולים ליפול, שממנו אנחנו יכולים לשאוב השראה, שממנו אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, זה עבד לנו, אנחנו רוצים להמשיך ולטפח את זה. ובעצם במשחק הזה אנחנו בוחרים חוזקות, ואנחנו מייצרים דיאלוג על החוזקות. אז מי רוצה לבחור חוזקה? מי עמית? יאללה, אני אבחר. מי זאת אני? אני נטלי. היי, נטלי? נטלי, תרימי יד. כן, אני פה בתחילת. כתוב פה פשוט נופר. נופר. נופר זה מישהי נטלי. לא, כתוב נטלי באנגלית. כן, לא, אוקיי. מה, לעשות סטופ כזה? לעצור מה? רגע, תקשיבי. אני מערבבת, תגידי לי מתי סטופ. סטופ, אוקיי. עכשיו, מבין שלושת החוזקות הבאות, תבחרי אחת שאת מתחברת אליה. הומור. וואו, אני אחייני, כן. הגינות. כן. הערכת היופי והמצוינות. וואו, הייתי בוחרת את שלושתם, ממש, כי אני יצא לך גבול, את אומרת. וואי, באמת, הקלפים אוהבים אותי, אני גם אוהבת קלפים, אז כנראה זה מין, אנחנו משדרים על אותו תדר. אבל אני אלך ככה על ההומור, כי אני חושבת שהוא כאילו הכי מאפיין אותי, זה והאמת וגם ההגינות והיושרה, כאילו זה גם חלק שמאוד חשוב לי, אבל אני אלך על ההומור, כי אני אגיד שזה באמת משהו שלא, אני תמיד משתמשת בהומור הכי שחור שיכול להיות, ותמיד מוצאת את ההומור, ותמיד לוקחת מהסיטואציה הכי נוראית שיכולה להיות, זה מה שעוזר לי, לצלוח אותה, אם כבר אמרנו חוזקות, ומה עוזר לנו להתמודד, ומה שזה, אז זה באמת אחד הדברים שאני ככה משתמשת בהם. לא מיידית, כן, אחרי שאני בוכה, מתאבלת, יומיים, 3, שבוע, לא משנה כמה זמן, נותנת לזה מקום. משנה כמה זמן. מה? משנה כמה זמן. לא, בסדר, אני אומרת כאילו, תלוי באיזו סיטואציה, תלוי מה עכשיו, כן? כמובן, הכל באיזון ומינון נכון, לאותה סיטואציה. אז אחר כך אני משתמשת בהומור, ואני מאוד מאוד אוהבת את הכלי הזה. מהמם. אז עכשיו שאת בחרת קלף, מישהו אחר צריך לבחור קלף שאלה. אני! יאללה! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4? בבקשה. זו שאלה קלאסית בשבילך. בשביל מי זה השאלה? בשבילי או בשביל רחלי? את צריכה, רחלי, לענות עליה בהקשר של הומור.
כל הרעיון הוא בעצם לפתח דיאלוג על החוזקות שלנו ולהבין איך החוזקות שלנו יכולות לעזור לנו. ולכן אני לא שואלת אותך, נטלי, כי זה לא יהיה דיאלוג, נכון? כן, כן, לא, ברור, רק רציתי להבין מי. אבל את בסדר, יכולה אני להקריא מה מסבירה רשום את שם? המשחק פשוט. את יכולה אבל להקריא, כי אנחנו לא אוקיי, רואים כל כך. כיצד חוזקה זו יכולה להניע אותך לפעול כנגד הקשיים? ברגע שהדברים נלקחים בהומור, אז נכנסת אנרגיה טובה, ואז נכנסת שמחה, ואז הדברים נעשים בכיף, ואז יש אדרנלין להצליח ולעשות. לעומת מתי שאני מרגישה שאני עושה דברים באילוץ, או שאני אומרת, טוב, איזה באסה, סתם דוגמה, פעם כשהייתי מתאשפזת, איזה באסה, אין לי כוח והכל, אז גם האשפוז היה יותר ארוך, והדברים היו יותר יגעים. אבל ככה אני מרגישה שגם הדברים יותר רצים, ויותר אווירה נעימה, ויותר כיף, גם אם זה יותר ארוך, החוויה יותר טובה ויותר שמחה, וגם הצוות יותר מחייך, והכל הרבה הרבה יותר טוב ויותר אופטימי, והחוויה שלי ממש ממש כיפית. אני יוצאת, וואלה, היה כיף, היה טוב. וזה עוזר לי להתמודד, כאילו, זהו, לא יודעת, רוצה לקחת וזה מה קלף שעוזר לי שאלה? להתמודד. מה? עוד קלף שאלה? שאלה אחרת? מי רוצה? אני? יאללה. לא, אני לא רוצה, זהו. מישהו אחר? מישהו שעוד לא עשה? עידית, בא לך? להשתתף? לא? מישהו? טוב, אני אקח שאלה, נו באמת זרמו. טוב, אני אקח שאלה, מה, כאילו, כמה קלפים יש שם? 1, 2, 3, 4? 3. 3. איזה רגשות חוזקה זו מעוררת אצלך? מה, ההומור? כן? אז אני אגיד שקודם כל, היא מצד אחד, היא מרימה, כאילו, אחר כך, כן? אבל בהתחלה היא כזה מאוד, אולי קצת לא נותנת להתמקד בתוך כל המרמור אולי, או העצב, או... וגורמת שנייה, ברגע שאתה מתעסק באיזשהו הומור, אוטומטית אתה מחייך, משהו כאילו, פיזית, גם אם בפנים אתה עדיין לא מחייך, ואז זה גורם לשאר הגוף, או לבפנים, להגיב בהתאם. ואז זה עושה את זה הרבה יותר קליל, והרבה יותר מצחיק, ויותר מגניב. סתם לדוגמה, כן, אם אני לא יודעת, אני מרכיבה מכשירי שמיעה ובשנתיים האחרונות, ובהתחלה כזה כאילו הייתי בהלם, ואחר כך אמרתי וואי איזה כיף זה, אני כאילו בא להתנתק מהעולם, אני מודעת המכשירים, אני לא בא לשמוע את הילדים, מנתק, כאילו רואה גם את הכיף, ובאמת אני חייבת להגיד שיש בזה באמת גם כיף באיזשהו מקום, אני אומרת וואו איך אנשים מפסידים, שכאילו אין להם את היכולת לשלוט בזה, אבל בהתחלה כן, היה לי כאילו מאוד קשה עם זה, זה היה לי כזה, מה, גם זה וגם זה וגם... וכשאתה מוצא, עכשיו ברור שאחר כך אמרתי את זה, לא, השתמשתי בהומור, לא מתוך, וואי, איזה כיף, איזה מגניב, לא, אבל זה עזר כל לי, הומור כאילו, זה שחור עזר הוא לי הכי להתמודד מגניב. עם כל זה. אין, אני שרופה בכלל על הומור שחור ועל הומור בכללי, אבל לא כולם איזה כיף יודעים, לראות את צריך לדעת עם האנשים מי עושים כזה, להשתמש עם זה. כן. צריך לדעת עם מי להשתמש עם זה, כי לא כולם יודעים לעכל את זה. זה נכון. זה הכי כיף. טוב, זה מה שאת והסובבים אותך, איך בעצם האינטראקציה. עכשיו, בסדנאות שאני עושה, באמת יש את המהלך שעושה את הדיאלוג הזה, בדיוק מה שאנחנו עושים פה עכשיו, עם החברים, עם המשפחה, עם האנשים שמסביבנו, עם הבן זוג, עם הילדה, עם הזה, ובעצם אתה מייצר דיאלוג חיובי סביב הכוחות הפנימיים שמעצימים אותך. ואתה מקבל בתהליך הזה, אני לא מכירה אתכם, אז אני לא יכולה לתת לכם קלפים, אז הבחירה נעשתה ככה, אבל במשחק, במשפחה למשל, אז כל אחד בוחר לשני את הקלפים שהוא חושב שמתאימים לו, ובעצם אתה מקבל המון אהבה והעצמה בתוך התהליך הזה, בתוך השיח הזה, וגם נפתחים הרבה מאוד דברים בתוך הדבר. עכשיו אני רוצה להתייחס שנייה פה, אסתר, זה בסדר שאני אשתף מה שכתבת? את כתבת, העוגן היצירתי שלי
ליצור עם הידיים בחומרים, הן כאומנית ומטפלת באומנות, אך לצערי עם החולשה בארבעה גפיים, הפסקתי לפני 1.5 שנה, היה מורכב, אני מקווה שעם טיפול מתאים, אוכל לחזור וליצור והכוח בידיי יחזור. קודם כל אני מאחלת לך שבאמת יחזור ושתוכלי לחזור ליצור, ובעצם מה שאת אומרת זה שיש לך את החוזקה שנקראת יצירתיות, נכון? הנה, יש חוזקה שנקראת יצירתיות, אוקיי? עכשיו מה שחשוב בחוזקה הזאת, ואני רוצה להראות לך את זה, שמי שיש לו יצירתיות, הוא לא בהכרח צריך לקשור את זה לדבר ספציפי כמו הידיים והיכולת ליצור עם הידיים. בן אדם שיש לו יצירתי הוא בן אדם שהחשיבה על דרכים חדשות ומקוריות לביצוע דברים היא חלק ממנו. לעולם הוא לא יהיה מרוצה מביצוע דברים בדרך קונבנציונלית, במידה ותכירי דרך טובה יותר לבצעם. כלומר, כל הרעיון בעולם הזה של החוזקות זה שזה לא אישורים, זה לא אני יודע לצייר או אני יודע את זה, אלא יש לי את יכולת היצירתיות. ואני עם היכולת הזאת יכול בעצם לעשות עוד הרבה מאוד דברים. סתם אני אתן לך דוגמה, אני גם בן אדם יצירתי, ואני עם היצירתיות יצרתי את המשחק הזה. אגב, איך קוראים לקלפים? זה קלפי חוזקות, למשחק לא, אבל איך קוראים לקלפים עצמם, כאילו, זה לא, אין לי איזה שם או משהו? חוץ מהחוזקות, כל המערכת הזאת, כן. הערכה היא יצרת משחק, זה ערכת משחק, שבעצם יש לך לוח משחק שהולכים עליו, זה הלוח. כן? זה לוח שאתה הולך על הפרחים, ולפי הצבעים של הפרחים, אתה בעצם עושה פעולה. כן? כל משתתף בתור שלו. אז למשל, קלף כחול הוא קלף משימה. פרח כחול, אתה נעמד על פרח כחול, אתה לוקח קלף משימה, ואתה מבצע אותו. אז יש בעצם... ומה גרם לך ליצור את המשחק הזה? כאילו... הרי לא סתם... מה גרם לך? מה הייתה הסיטואציה שהובילה אותך ליצור את המשחק הזה? טוב, אני בעולם של הפסיכולוגיה החיובית, גם מהתנסות אישית, אני יתומת מלחמה, ובמשך שנים, זאת אומרת, בגיל 3 אני הבנתי שעמדתי בקצה של הגן ילדים, חיכיתי לאמא שלי שתבוא לקחת אותי, ואין אבא נהרג במלחמת 6 הימים, ואני הייתי בת 1.5 שנה כשהוא נהרג, ובא איזה אבא בא לקחת את הבת שלו מהגן, והוא כולו בא באנרגיה כזה, רץ פנימה ומרים את הילדה ומקפיץ אותה בשמיים, אני מסתכלת על זה ואני רוצה גם בא לי אבא. בקיצור אני הולכת אליו, אני עושה לו ככה, והוא מסתכל עליי ושואל אותי מה, אני אומרת לו, אתה רוצה להיות אבא שלי? מה אתם חושבים קרה? הוא הלך לגננת. מה אנחנו חושבים שקרה? אני לא יודעת, אולי הוא אמר לך כן כזה, וכאילו, בכל זאת, איך אפשר להגיד לילדה לא? או שהוא בטח אמר לך, תכף אבא שלך יבוא, או שהתבלבלת, או לא יודעת. הוא ברח, הוא הלך לגננת. טוב, גבר, נו. סתם לא, סתם, סליחה מכל הגברים פה. גבר של פעם לא היה דברים כאלה, הוא הלך לגננת והוא הסביר שזה לא במקום, וזה לא צריך לדבר ככה, ואז קראו לאמא שלי והיא הסבירה לי שאני לא יכולה לדבר על הדברים האלה, וזה היה היום שבו אני שמתי את כל הרגשות שלי בתוך קופסה, והבנתי שאין לדבר, אין לחלוק, אין לרצות, יש לעשות, לרצות את כולם, מה שהם אומרים, זה מה שאני צריכה לעשות. ובמשך שנים ככה התנהלתי, עד שזה התפוצץ לי בפרצוף, עד כשאני הייתי בת 40 והסתכלתי, גרתי, היה לי קריירה, עבדתי עם חברות באסטרטגיה ובייעוץ ובניית קונספטים וזה, והיה לי בית עם בעל ו2 ילדים והכל טוב ויפה על הנייר, אבל בפנים הרגשתי מחורבן. ואני יושבת בחוץ ואני מסתכלת פנימה לתוך הבית ואני רואה את האקס שלי משחק עם הילדה שלי,
ואני באותו יום התפרקתי. אני פשוט נכנסתי לדיכאון קליני, ואני ממש לא תפקדתי. כי פתאום הבנתי מה כל השנים לא היה לי, ופתאום כל הרגשות האלה שדחקתי, אפרופו דיברנו על הדחקה, ועל לא להתמודד עם הרגשות שיש לנו, אז לא כדאי, כי בסוף מתפרקים, ובסוף יש לזה מחיר פנימי מאוד מאוד קשה. ואחרי שנים של טיפול קונבנציונלי, שהייתי אצל הרבה פסיכולוגים, משרד הביטחון, מממן וכאלה, עדיין הרגשתי שזה הביא אותי למקום של אוקיי, אני מתפקדת, אבל לא טוב לי, לא כיף לי. אני לא נמצאת בעוצמה, אני לא נהנית מהחיים, אני חווה את כל אני מתמודדת עם הרגשות, אוקיי? אבל אני לא בעוצמה. ואז הכרתי את הפסיכולוגיה החיובית, וככה בעצם הגעתי לעולם הזה של הפסיכולוגיה החיובית, והיה לי סטארט-אפ עם דוקטור טל בן שחר, ובסטארט-אפ הזה בעצם עשינו משחקונים לפסיכולוגיה החיובית, כדי שאנשים יוכלו לתרגל את הפסיכולוגיה החיובית. וכשהסטארט-אפ נסגר אחרי 3 שנים, התחלתי לעשות סדנאות בפסיכולוגיה חיובית, ואמרתי, אבל אין, צריך משחק. המשחק זה מה שמחבר אנשים, אחרת הם בהתנגדות, אחרת הם ישר באים אליך מה, את השתגעת? חיובי זה לה לנד. מה, את חושבת שאני יכול להיות חיובי כל הזמן? כשזה ממש עוד לא פתח את הפה, כן? אז בעצם גם את מתוך איזשהו משבר, גם אם כאילו כלפי חוץ, איך את אומרת, היה לי הכל על הנייר, אבל בפנים היה איזשהו משבר ככה לא מעובד, אז גם מתוך זה בעצם צמחת, בסופו של דבר, כאילו אם שנייה שמים את זה. בעצם בניתי את מה שלא היה לי כשהייתי ילדה. לא היה לי את היכולת לתקשר, לא היה לי את היכולת לדבר עם אף אחד על הבעיה שלי, על ההתמודדות. אולי גם את היכולת לשחק, כאילו, תוך כדי, עם הרגשות, כאילו, ואז בנית משחק. נכון. אז זה ההזדמנות שבאמת אני רוצה להציע לכם. אני היום בדיוק נכנסת לנגלה של ייצור נוספת, ואני הכנתי לכם מחיר מיוחד אם מישהו רוצה לקנות את המשחק. ערן, אתה יכול לשים בצ'אט את הלינק למשחק? מה? רגע, שנייה, תכף. קצת לך ממי לבקש, כן? בסדר, אני סומכת עליך, בסוף דברים קורים. בסוף כן, בסוף אני אצליח. עקרון המשחק, אם כאילו אני אספר לכם טיפה על המשחק, המשחק הוא משחק שבעצם... הוא לא נותן לי כי אני מקליט. מה? רגע, שנייה. אין בעיה. לא, הוא לא נותן לי להקטין את המסך בגלל שאנחנו מקליטים. אין בעיה, אז אני אשים, רק שנייה. רגע. הנה. יש לך? כן, אני גם אראה לכם איך זה נראה, שתדעו, ואסביר לכם מה אתם יכולים יש אפשרות גם לשלוח את זה בקבוצה של הוואטסאפ? כן, את שנייה. הלינק, כן, אני יכולה. רגע. נעמי, יש לנו עוד 13 דקות משהו. בסדר, שנייה, אני פשוט... איפה זה? אני יכולה גם מפה בוואטסאפ לשים. יחד. הנה, שמתי בוואטסאפ, ועכשיו אני אראה לכם, סך הכל זה מאוד פשוט, יש פה לינק, שבעצם פותח לכם לינק, הלינק, יש פה סיסמה, זה מבקש סיסמה. טוב, אז זה לא עובד כנראה הלינק הזה עכשיו. תעשי בלי סיסמה. רגע, שנייה. לא.
כנראה שזה... זה אותו דבר מה ששלחת לי, אני לא יודעת, שנייה, תכף אני אראה. רגע. לא, זה מה ששלחת לי. אוקיי, רק שנייה אחת, הנה, לינק פעיל. זה אמור לעבוד, בואו נראה אם זה עובד. חבר'ה, זה חלק מחוסן. גם כשדברים לא מסתדרים, אנחנו ממשיכים. בואו נראה אם הפעם זה יעבוד. רגע. כן, הנה. כן, את האחרון עובד. כן, כן. אז מה שבעצם אתם רואים פה, המחיר של הערכה במקור עם דמי הובלה הוא 395 שקל. כשאני נותנת לכם, למי שפה היה היום בתוך הזה, אני נותנת הנחה, ואפשר לקנות את זה ב-24 שעות הקרובות ב-345, וכל מה שצריך לעשות זה להקליד את אתם רואים? כן. כן? זה נראה לי שלא רואים. את השם, מייל, טלפון, ואיפה אתם, ואיזה הערות שאתם רוצים. אז תחשבו, עם מי כבר הייתם רוצים לשחק את המשחק הזה? עם מי במשפחה שלכם אתם יכולים להתמך ולהיעזר כדי לבנות את החוסן שלכם ברמה היומיומית, ושזה יהיה לכם על המדף ואתם רק שולפים ומשחקים ומרימים את עצמכם. אז הלינק לשירותכם, אתם מוזמנים. תודה רבה. תודה רבה, היה ממש מקסים וכיפי. תודה רבה. היה תודה מקסים מקסים, תודה רבה. ותודה, איזה כיף היה לראות את כולכם ככה בריבועים, וזה, אפילו שזה רק בריבועים, ממש כיף, אני עושה פתאום חיבורים נכון, לשמות. כן. רק דבר אחד שרציתי לסכם איתו, זה עוד דבר שאתם בוודאי יודעים, שהעוגן שלנו הוא בשיתופיות שלנו עם האחר, אוקיי? שמה שדיברנו פה ועכשיו זה איך אנחנו מרימים את עצמנו ואיך אנחנו בונים ביחד את האני הפנימי שלנו שיוצא מאוזן עם הרגשות החיוביים והרגשות השליליים כמו שדיברנו, אבל בסוף היכולת שלנו לשתף והיכולת שלנו לייצר דיאלוג מתמשך עם הסביבה שלנו, כי בסוף אנחנו חיים בקהילה והתקשורת הזאת היא סביב הנושאים האלה, בדיוק כמו שעשינו פה עכשיו, שזה בדיוק מה שקורה בסדנאות, זה בדיוק מה שקורה במשחק, זה היכולת לתקשר את כל הדברים באופן חיובי, באופן מעצים, באופן שעוזר לנו לעצב את הדרך שלנו קדימה. זה החוסן. אז זה חשוב מאוד. ועוד דבר קטן, אני רק רוצה להזכיר לכם, חוסן זה דרך, זה לא מטרה. אוקיי? כשאנחנו צריכים לזכור שאם אנחנו נהפוך את החוסן עכשיו למטרת על, שאנחנו רק רודפים אחריה, אז אנחנו פספסנו פה את כל העניין. אז חשוב מאוד להזכיר את הדבר הזה. תודה רבה. תודה לכם, ותודה על ההשתתפות, הייתם מדהימים. תודה שוב לערן. תודה. תודה רבה. כיף לראות אתם חיוביים בבסיס, אתם מתמודדים. תמשיכו לבנות את החוסן שלכם, ומאחלת לכם רק שלווה וריפוי ואהבה ושמחה בתוך החיים שאתם נמצאים בהם. אמן, אמן ואמן. ערן, אז אתה קובע תאריך למפגש הבא? נקבע. עליך. עליי.
לא ראיתי אותך גם הרבה סלף. זמן, ערן. נכון. ביי לכולם. ביי, ביי. ביי, ערב טוב. להתראות, ביי. לילה טוב. ביי, תודה לכולם. תודה לך.